כשנהיה גדולים. כתבה ריקי זקן. כשנהיה גדולים, נגור יחד בבית משלנו, וניקח לשם את כל המשחקים איתנו. כשנהיה גדולים, נראה סרטים מפחידים, אפילו בלילה, ולא נפחד. ואם לא יתחשק לנו לישון, נדליק את השירים שאנחנו אוהבים, ונרקוד, ויהיה כיף מאוד. בלי כניסה לקטנים, נזמין חברים ונזמין את השכנים. כשנהיה גדולים, נלך לישון כשנחליט. ובלילה תמיד נשאיר אור קטן, שאם במקרה תתעורר, תוכל לראות שאני כאן.